בוקר טוב לכולם, לכולם בוקר טוב. חוץ מהאנשים שקמו בבוקר ושש בבוקר, כבר עשו ריצה, חזרו הביתה, שתו מים קרים עם לימון סחרות והספיקו לעלות לאינסטגרם תמונה עם פרחית ואבוקדו. אם להיות עצלן, שקרן ובוגד הייתה עבודה מסודרת עם משכורת? אני אישית מכירה כמה אנשים שערו מיליונרים היום. <פיש> כמה כסף היה נודף מהם. חברה שלי בהריון, אז אני שואלת אותה, וואי, באיזה חודש את? אז היא אומרת לי, אני בשבוע 26. איזה חודש את שאלתי? סתם לפרוטוקול, אני לא צריכה להשתכר בשביל לשלוח הודעות שאחר כך אני אתחרט עליהן. אני עושה את זה ככה, ביום יום שלי. אם גבר לא מתייחס אלייך, יום אחד פשוט תלווי ממנו כסף ותגידי לו, אני אחזיר לך. לפחות שאם הוא לא מתייחס הוא לא ישכח. לגבר שאמר לי, אישה מקומה במטבח. קם סכין מקומו במטבח, אז תיזהר! קמתי עם בבוקר, בום! חסומה! לפחות תגיד לי איזה מהדברים גילית! כל היום חברה שלי לא התקשרה אליי לבכות על האקס שלה. אז התקשרתי אני, לוודא שהיא חיה. סמרטוטה. ריב פצצות איתו, עכשיו הוא רוצה להשלים. אומר לי, מאמי, בוא נשכח מכל הדברים הרעים שיש לנו בחיים. אמרתי לו, סבבה. מכירים?